הגננת בגן של הבן שלי ציוותה לילדים לצייר מצה. קל. ריבוע עם קווים מקווקווים. אבל כשבני ישראל יצאו ממצרים, הם לא אכלו קרקרים, אלא מאפה שדומה הרבה יותר לפיתה על טבון ביום סדאות בקייטנה. איך הגענו למצה הדקה, המרובעת והמחוררת של היום? בואו נתחיל. עד לפני 250 שנה, יהודים הכינו לפסח מצות שעוביין כאצבע. אבל המצות האלה לא שמרו על טריות. היה צריך להכין אותן כל בוקר מחדש, והשאריות מתהליך ההכנה היו תופחות והופכות לחמץ, שאסור בבית במהלך החג. לכן התחילו לאפות את המצות לפני החג, עם הרבה פחות מים בבצק, כדי שיחזיקו מעמד כל החג. הבעיה? שהן היו גם קשות וגם עבות. בשנת 1838, מכונאי בשם רב איציק זינגר מאלזס המציא מכונת מצות. שני גלילים ארוכים שהסתובבו זה מול זה. הבצק היה מוכנס ביניהן, וכך המצות יצאו דקות ופריחות. דקות ופריחות. המכונה החדשה זכתה להסכמת רבני צרפת וגרמניה. 20 שנה אחר כך הומצאה בווינה מכונה שגם חתכה את המצות לגודל המתאים ונקבע אותן. אז המצות הפכו מעגולות למרובעות. את שטיח הבצק הארוך היה הרבה יותר קל לחתוך לריבועים מאשר לעיגולים, שיש להם שאריות שעשויות להחמיץ. ההמצאה התפשטה במהירות ברחבי פולין וגליציה. אבל עם הפרסום באו הבעיות. רבנים חשובים התנגדו בתוקף להמצאה וטענו שהמצות שנאפות בעזרתה הן חמץ גמור. הם התנגדו משלוש סיבות עיקריות. הם ממש לא אהבו שינויים במסורת, הם חששו מבצק שנשאר בחריצי המכונה, וגם טענו שהכנת מצה צריכה להיעשות בידי אדם, מתוך כוונה מיוחדת. אולי בזכות הפרסום חינם שהעניקה הפולמוס הרבני, הגיעה ההמצאה גם לאנגליה ולאמריקה. הסוגיה די הוכרעה. כבר לא היה אפשר למנוע את השימוש במכונה, ומאז היא רק השתכללה. איך זה עובד? הקמח השמור ומים מיוחדים מוכנסים למערבל. הבצק עובר למכונת רידוד ומעובד עד שמגיע לעובי מינימלי. המשטח המרודד עובר חירור וחיתוך לריבוי. ואז נאפה בשיטת הסרט ענק. המצות מקוררות ונארזות בניילון. בארץ מיוצרות מדי שנה מאות מיליוני מצות. אבל עד היום בני קהילות מסוימות, למשל חסידי חב"ד ועוד חלקים גדולים מהציבור החרדי, נוהגים שלא לאכול מצות מכונה בפסח.